אחר ושלום, עודד שובל, חברת אלבריה, ואני רוצה היום לשוחח על נושא של יחס סיכון לרווח. לא יחס סיכון לרווח במובן שרבים מאיתנו מכירים, ניהול טריידים וכדומה. יש סיטואציות על מערכת הגרפים שזה פשע לא להיכנס אליהם. אנחנו עובדים קשה על מנת לאתר את הסטאפים האלה. ובסך הכל אנחנו מדברים על יחס סיכון לרווח, זה הכל. או שנרוויח הרבה, או שנפסיד מעט בדרך כלל, כן? כל אחד כתלות בדרך העבודה שלו. אחת הבעיות, אם אתה ללחוץ על ההדק, הרבה פשוט פוחדים ללחוץ על ההדק, להכניס את הכסף. אתם לא יכולים להמתין שכל הדברים יעמדו לכם בדיוק במקום. לא תמיד גם יש את הסיטואציות האלה. לפעמים יש, אתם יודעים מה, גם לפעמים יש וגם זה לא עובד. מדובר ביחס סיכון לרווח. אל תפחדו. ברגע שדבר עומד לכם בקריטריונים, תלחצו על ההדק. אם טרייד ירד 1,000 פיפסים, והוא לא עמד לכם בקריטריונים, ולא נכנסתם, זה בסדר, הוא לא עמד בקריטריונים. רק כשטרייד עומד במקום, אתם חייבים לחוץ על הידק. לא חייבים תמיד להסתמך על כל דבר, לא צריך שהכל ישתלב, למרות שזה השאיפה שלנו. ברגע שיש לכם כללי עבודה סתורים, ודרך עבודה ברורה, יש לכם הגדרה למונח הכל עומד בקריטריונים, למה אתם עוד מחכים? שיקרו עוד דברים. הפחד הזה, והוא בדרך כלל נובע מניסיונות לא טובים, מנטרל אתכם הרבה פעמים. גם אם משהו לא עבד פעם, זה לא אומר שהוא לא יעבוד לכם בפעמים האחרות. לא לפחד ללחוץ על ההדק. עכשיו, זה מאוד טבעי לפחד, אז תקטינו מינוף ותתגברו בשלבים. אני אתן לכם את השקט היחסי. מגיע שלב שלוחצים על ההדק. ואי אפשר כל הזמן ללמוד ולהגיד לא, אני אלמד עד שאני אדע ויראה מתי דברים עומדים 100% במקום ורק אז אני אכנס. אין 100% באף שוק. אין 100%. אתם צריכים לראות סטטיסטית. כשהטרייד עומד לכם בקריטריונים, אותו נכס שאתם רוצים לסחור בו, מגיע לנקודת העמידה הזאת ולשים כסף, לסחור. עד מתי תחכו? תמיד יש את התירוץ הזה, אנחנו מחפשים תירוץ, לא להיכנס לטרייד כי אנחנו מתוך פחד, ואחרי זה התירוץ יגיד למה לא נכנסנו. אסור לכם להיות במקומות האלה. גם אם קודם הפסדתם על סטאפ דומה, זה לא קשור. מגיע שלב, לוחצים על הדק, נותנים לטרייד לעבוד, אתם חוששים, תמנפו בפחות כסף. תתגברו כשהטרייד מתפתח, אין בעיה, זה בסדר, זה לגיטימי. אתם לא יכולים אבל לחכות לנצח, מהלכים יברחו לכם. חיכיתי להם והם יברחו לכם. אני מזכיר לכם את המשפט של וורן באפט, שגם צריך ללוות אתכם, והרבה פעמים להיות נר לרגליכם. כשכולם פוחדים, תהיו חמדנים. הרבה פעמים טרייד עומד לכם בקריטריונים, הוא לא עלה כל כך, אתם כבר לא מאמינים שהוא ירד. זה הנקודה, להיות חמדנים, הוא עומד לכם בקריטריונים. טרייד לא עולה לעולם לנצח ולא יורד לעולם לנצח. וכשכולם חמדנים, תהיו פחדנים. זה בסדר. מגיע שלב שאו אסור לנו להצטרף למהלך שיצא לדרך למהלך החמדנות, או שהוא יצא לדרך והוא עשה מהלך יפה וצריך להתחיל להגן על הטרייד שלנו, ולא להמשיך ולתגבר אותו. אז חבר'ה, שיהיה לכם בהצלחה, ולא לפחד. ברגע שיש מסגרת עבודה ברורה, יש יותר ביטחון. תצליחו. להתראות. ביי ביי.